מעולה. אז אהלן, שמי טל, טל עינת. הרצאה אמנם כאילו בנושא של AI, אבל לא צריך כמעט שום הבנה ב-AI, לא צריך בכלל הבנה ב-AI כדי להתרשם ולעקוב, ומספיק מעט מאוד, הבנה מאוד בסיסית ב-AI כדי להבין ככה די לעומק את מה שאני אראה. וזה גם יהיה מאוד מאוד הקדמה, כאן בסך הכל הרצאה קצרה יחסית, הרעיון לתת טעימה ותחושה של איזה נישה, ז'אנר בתוך ה-AI. אז אני ככה שתי מילים על עצמי לפני שאני אצלול פנימה, אני מתכנת כבר די הרבה שנים, וניהלתי קצת ויזמתי קצת וכאלה, אני גם core developer של פייתון, והיום אני מהנדס בחברה בשם ריינו הלף, שאנחנו עושים בדיוק את זה, אנחנו עושים federated learning עבור מידע רפואי. אני אספר על זה אולי ככה קצת בסוף אם יישארו כמה דקות. אז בואו נתחיל. אז קצת רקע, מי מזהה את הסצנה הזאת? רמז, היא לא קשורה לויקינגים. ניתן לכם עוד כמה שניות, מישהו? אז זה המערכון של מונטי פייתון, על המערכון הידוע לשמצה על ספאם. זה המקור לזה שאנחנו קוראים לאימיילים מעצבנים ששולחים לנו בלי שביקשנו, ספאם. זאת אומרת, המילה הזאת לא באה משום מקום, היא באה מזה שמונטי פייתון עשו מערכון נורא מצחיק, שגרם לנו להרגיש שהם זורקים עלינו דברים בלי שביקשנו בצורה מעצבנת, זה נורא מזכיר את זה. למה אני מדבר על זה? כי Federated Learning, זה לא בא משום מקום, אני רוצה טיפה להסביר כאילו איך הגענו לזה בכלל, אני חושב שזה יעזור להבין ככה קצת יותר על מה זה. אז כי חישוב מבוזר זה לא באמת דבר חדש. Federated Learning זה סוג מסוים של חישוב מבוזר, אבל כאילו היינו פה כבר, נכון? ביג דאטה זוכים לפני בערך 10 שנים, אלה היו הבאזוורד, זה מה שכאילו כולם רצו לדבר עליו, כל הסטארט-אפים זה מה שהם שמו בסלייד דקס, אנחנו עושים ביג דאטה, אנחנו עושים ביג דאטה, כן, יש לנו הדופ קלאסטר וזה, אז כאילו, מה קורה? כאילו, חזרנו עכשיו וזה, לא יודע, 10-13 שנה אחורה, אז לא. אז אני רוצה לדבר על בעיה ספציפית שנתחיל ממנה, היא ככה נתמקד בתחום הרפואי, כי בזה אני עובד, אבל גם כי בתחום הרפואי הבעיה, אני חושב, היא מאוד מאוד חדה וברורה וקל להבין אותה, אבל כאילו השיטות הן כלליות, אז ככה keep in mind, אני הולך לדבר הרבה על AI ברפואה, אבל בעצם השיטות הן לא ספציפיות לרפואה, והבעיה היא כאילו ברפואה יש לנו המון מידע דיגיטלי היום, אגב זה קרה בארץ, די מוקדם, אבל בשאר העולם זה בעצם התפתחות חדשה יחסית. בעולם המערבי יש, לא יודע, רק ב8 או 10 שנים האחרונות, באמת נהיו מאגרים מספיק גדולים של מידע רפואי דיגיטלי, שאפשר להתחיל לחשוב על לאמן איתם AI. אבל אי אפשר באמת, כשאתה רוצה להשתמש בהרבה דאטה, זה עדיין נורא קשה, ובהרבה מקרים עדיין בלתי אפשרי, כן, אני לא אקריא את מה שכתוב, אבל יש פה גם בעיות של רגולציה, גם בעיות של שמירה על פרטיות, שגורמות לזה שגם איפה שהרגולציה מאפשרת, ארגונים מאוד נמנעים או נרתעים מלשתף מידע, בטח לשים אותו במאגרים גדולים ככה, שאחר כך לכל מיני אנשים יש יכולה להיות גישה אליהם, וחלק מהסיבה לזה זה שזה בלתי הפיך. ברגע שכאילו אם אני בית חולים ויש לי מידע של חולים ושחררתי את המידע הזה, צירפתי אותו לאיזה מאגר גדול, מאותו רגע כל מי שהייתה לו לרגע אחד גישה למאגר הזה, אין לי דרך לוודא שהוא לא שמר אצלו עותק. אז יש פה כל מיני שיקולים, דבר מאוד נפוץ עם מידע רפואי דיגיטלי זה אנונימיזציה או די-אידנטיפיקיישן, להסיר את הפרטים המזהים כדי שאפשר יהיה לשתף מידע בלי שיהיה ברור של מי זה, אבל גם אם זה יש בעיה מאוד גדולה, כי יש כל מיני שיטות בעצם לעשות re-identification, אז זה לא, זה דרישת סף מינימלית, כן, כל מיני רגולציות כמו היפה וזה דורשות ממך בהרבה מקרים לעשות de-identification, אבל זה עדיין לא באמת מספיק כדי, אוקיי, יאללה, בואו נעשה מאגרים נורא גדולים ונעשה איתם המון מחקרים ונאמן איתם המון מודלים. כאילו, חלק מהסיבה שהצטרפתי לריינו זה שכל הזמן שאלתי את עצמי כבר תקופה, איפה המחקר הזה של, טוב, הייתה לנו איזה שאלת מחקר, אז אספנו מידע מ10 מיליון חולים וגילינו כי, כאילו, תחפשו, אין מחקרים כאלה, מספר המחקרים כאלו, לא יודע, ממש בודדים אם בכלל.
אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים לעשות. בבקשה, כן. אני קצת מבולבל. אתה אומר שהבעיה זה שאי אפשר, כמה מידע זה קיים, ואי אפשר לעשות איתו מה, לשים אותו, לפרסם אותו בצורה פומבית? כאילו, אפשר לפרסם חלקים מאוד קטנים ממנו בצורה פומבית, עושים את זה, אבל זה מאוד מוגבל. גם אז הרבה פעמים יש מגבלות על למי מותר לגשת לזה ומה מותר לעשות עם זה. אבל גם המעט מאוד דאטה סטס הפומביים הם מאוד מוגבלים. מסתכל רק על התחום של אימג'ינג רפואי, יש, לא יודע, אלפי סוגים של אימג'ינג שונים, כאילו MRI ו-CT וזה, ו-CT מוח ו-CT מוח כזה, ועם חומר ניגודיות או בלי, וכאילו יש המון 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 סוגים, יש רחוק מאוד ממספיק בשביל כל המחקרים והמודלים שרוצים לעשות. אוקיי, אז כאילו, מה הגדרת הבעיה מבחינתך? הגדרת הבעיה מבחינתי שהמידע הזה הוא קיים. אני ארחיב קצת על הבעיה עוד בהמשך. יש פה עוד איזה ניואנס מאוד משמעותי, אבל בוא נגיד שהבעיה היא, אני רוצה לעשות AI עם הרבה דאטה רפואי, ואני לא יכול להביא את כל הדאטה הזה למקום אחד, ולתת להרבה אנשים לגשת אליו. כי מאוד, היכולת לזאת היא מאוד מוגבלת, ואין צפי שזה ייפטר. סבבה. למה אנחנו רוצים לעשות AI? כי כולם עושים AI. סליחה, לא יכולתי להתאפק, יש לי זה pet peeve כזה שכולם עושים AI וזה, אבל האמת היא ש-AI זה באמת מהפכה די גדולה בהרבה תחומים הצליחו לעשות עם AI, ועובדתית ברפואה היום, בפרקטיקה הרפואית, ה-AI עוד לא עשה אף מהפכה משמעותית, אנחנו די מכירים את זה. אז הצורך, אני חושב, בתחום של הרפואה הוא חזק מאוד. וברפואה צריך במיוחד הרבה מידע מהרבה אתרים, וזה מה שהתייחסתי אליו קודם. נגיד מחלה, כדי להתחיל להסתכל על מחלות נדירות, אתה חייב באופן אינהרנטי לאסוף מידע מהמון מקומות, כי אין אף מקום אחד שיש לך מספיק חולים במחלה הזאת, אלא אם זה מחלות שהן נדירות כי הן ספציפיות לאוכלוסייה מסוימת שממוקמת במקום אחד. אבל בהרבה מאוד מקרים זה לא המצב, אבל גם אם לא, גם אם אתה רוצה להתייחס למחלות או לתסמונות או לדברים שהם נפוצים יחסית, אתה צריך, זאת אומרת חייבים מידע מגוון, כי בעצם יש הבדלים מאוד גדולים במידע במקומות שונים, שאם תאמן מודל או תעשה מחקר, נדבר, בוא נעבור רגע לקונטקסט של לאמן מודלים, AI או אחרים, כל מודל של machine learning או סתם מודל סטטיסטי, הוא טוב, רק הוא יודע להתמודד טוב רק עם מידע שהוא ראה מידע מהסוג הזה. ובמידע הרפואי יש בעצם המון המון פרמטרים שיש בהם שונות גדולה. הנה רק כמה דוגמאות, כן, גילאים או רקע, איזה מכשור יש ואיזה מחלות יש ורקע אתני, והנה דוגמה ממחקר אמיתי שעשו עם ב-20 בתי חולים, אז זה גודל כמות המידע, גודל הדאטה סט שהיה בכל אחד מהם. אפשר לראות שכאילו, אוקיי, היו שלושה עם ככה הרבה מאוד, ואז זה מין זנב כזה, וזה לא, כאילו חלק מזה זה כי באמת יש בתי חולים מאוד גדולים עם הרבה מאוד מטופלים, ויש כאלה עם הרבה פחות, או יש כאלה, יש כל מיני סיבות לזה, וזה רק פרמטר אחד, בוא נסתכל על עוד פרמטר, זה אותם 20 אתרים, אותו מחקר, רק שעכשיו מסתכלים על הגילאים של המטופלים, אז זה גרף כזה שמראה את ההתפלגות, משולש זה הממוצע, הבר זה הסטיית תקן, והכוכביות זה המינימום והמקסימום, אז אפשר לראות שיש בעצם שונות די גדולה, יש אתרים עם הבדלים מאוד גדולים, אפשר לעשות פה בית חולים לילדים בלבד, שפתאום הוא רק אחד מתוך ה-20, אבל אם לא היה לך כזה בכלל בדאטה סט, אז כנראה שהמודל שלך היה מוציא שטויות, אם היית פתאום מנסה ליישם אותו בבית חולים לילדים. גם אני אגיד את הדבר הזה שהוא כמעט מפחיד. ושוב, אנחנו מסתכלים רק על מעט פרמטרים. זה נכון גם לגבי סוגים של מכשור, זה נכון לגבי פרקטיקות מסוימות של איך בדיוק אתה מצלם, אתה מצלם אנשים בעמידה או בשכיבה, מקדימה או מהצד או מאחורה, איך אתה מכוון את הקונטרסט של המכשיר, כאילו, יש המון המון פרמטרים. בעצם, אם אתה, ומה יש כבר מחקרים מאוד משמעותיים שמראים את זה, ש מודלים הם לא עובדים טוב איפה שלא אימנת אותם. מודלים רפואיים, AI רפואי. They generalize poorly, ככה אם נשתמש במינוח של התעשייה, וככל שאתה
הולך רחוק יותר לצורך העניין, זה יותר גרוע. אם אימנתי מודל בצפון מזרח ארצות הברית, ועכשיו אני מנסה להפעיל אותו בדרום מזרח אסיה, אני אקבל חרפש מוחלט, או תוצאות מאוד גרועות. אז הזכרתי שמנסים, יש דאטה סטים ככה שמביאים למקום אחד, יש עם זה כל מיני בעיות, הרבה פעמים, רובם הם אזוריים, או שהם ספציפיים לאיזה דבר מסוים, כמו איזה משימה או מחלה, הגישה אליהם בדרך כלל מוגבלת, לפעמים מוגבלת מאוד, וכמו שאמרתי, זה בלתי הפיך, ברגע שבית חולים שחרר, אפשר, שם את המידע שלו שמה, אין לו בעצם מאבד עליו שליטה. טוב, אז מפרדוס, נכון? כאילו, רגע, כן, זוכרים בימים של הביג דאטה, פתרנו את הבעיה הזאת. כן, סבבה, אז שלח את החישוב שלך לכל המקומות שאתה רוצה לעשות אותו, וכל אחד תעשה זה, ובסוף תעשה אגרגציה. הקבעיה שכן, התהליך שאנחנו משתמשים בו בדרך כלל היום ל-AI, אני מדבר פה על עושה הכללה, ברור שיש כל מיני סוגים של AI, ולא כולם הם אותו דבר, אבל אם נסתכל על המקרים לא יודע, דוגמטיים או מאוד נפוצים, אז עושים משהו בהרבה איטרציות, מין איזשהו סוג של gradient descent או אופטימיזציה, ואז אני בעצם צריך איזה תהליך איטרטיבי, איזה map reduce לא בדיוק עובד, אבל אם אני מנסה לקחת את הקונספט ולעשות לו את ההתאמות המתאימות, אני די מגיע ל-federated learning, בוא ככה נראה איך זה קורה. אז שאלות לפני שאני צולל קצת יותר לפרטים? אז בוא... אני רוצה לתת הערה. לא רק מה שאתה אומר זה נכון, זה הרבה יותר גדול ממה שאתה אומר. מבחינת בעייתיות. אבל תמשיך. כן, אני... ככל שאתה צולל יותר, אתה מגלה שיש... אתה צודק, ב-200%. בהחלט מסכים איתך. אז... במבט ציפור מחליק תוך כדי כאילו שאני מתעלם מ-90% מהפרטים וכל מה שהופך את ה-AI למורכב וקשה, איך עושים AI בימינו? סליחה, זה חצי הומוריסטי, תנחש מודל טוב לרשת שלך, תפצל את הדאטה שלך לטריינינג סט וטסטינג סט, ואז באיטרציות אתה מתחיל מאיזה... מגריל בעצם את המצב ההתחלתי של המודל שלך, מפעיל אותו על הטריינינג סט, מחשב משהו שקוראים לו loss, שזה בעצם איזשהו מספר שאומר לך כמה המודל שלך גרוע, עושה איזה תהליך קסום שקוראים לו back propagation, כדי לחשב נגזרות חלקיות, שהמשמעות היותר אמיתית של זה היא, אנחנו רוצים לדעת איך לשנות את המשקולות שלנו, כדי שהמודל שלנו יהיה קצת פחות גרוע, אז הקסם החדוואי והמתמטי שעושים הוא back propagation ו-gradient descent, אני לא אכנס לאיך עושים את זה, מי שרוצה, אז תכף אני אסביר מקום הרבה יותר טוב להסתכל כדי להבין את זה, וחוזר חלילה עד שכן, אתה בתקווה, מטייל על פני מרחב האפשרויות של המשקולות, עד שאתה מגיע לאיזשהו מינימום, ואת כל הדבר הזה אתה עושה שוב ושוב, כי כל פעם אתה מתחיל בזה נקודה אקראית, ומקווה להגיע לאיזשהו מינימום שהוא לא רק מקומי, אלא שהוא גלובלית יחסית טוב. זה ככה, אם מתרגמים את זה לעולם של אופטימיזציה של פונקציה. איך זה נראה בצורה קצת יותר גרפית? אז את זה גנבתי ב... במפורש, מתוך וידאו מעולה של 3 blue, 1 brown ביוטיוב. מי שרוצה להבין קצת איך עובד AI בסיסי בימינו, אז זו סדרה של סרטונים שאני מאוד ממליץ עליה. אז פה יש לנו רשת נוירונים עמוקה כי יש פה כמה שכבות של נוירונים. היא מנסה לפתור בעיה קלאסית, יש דאטה סט בשם NIST, שבעצם סדרה של ספרות שנכתבו בכתב יד, וזה מנסה לזהות האם זה הספרה 0 עד 9, איזה מבין הספרות. אז האינפוטים פה זה כל הפיקסלים בתמונה. הקווים פה הם אומרים, אם יש פה לבן, אז אני מוסיף לפה איזשהו מספר, ואם שחור, אז אני מפחית פה איזשהו מספר, ולפי הצבע והעוצמה זה כמה חזק הקשר הזה. עושים בכל כך אחד מאלה מחשבים לפי הסכום של כולם, וחוזר קלילה בכל שכבה, עד שמגיעים פה
כאילו זה התוצאה של המודל, הוא אומר כמה הוא חושב שזה 0, כמה הוא חושב שזה 1, כמה הוא חושב שזה 2, בהתחלה בגלל שהתחלנו ממשהו אקראי, אז פה יהיה זבל מוחלט, משווים את זה למציאות, מקודדים את המציאות באוקיי, פה יש 3, אז אני שם ב3 כן, ובכל אחרים לא, זאת אומרת 1 ואפסים, מחשבים איזשהו הפרש וקטורי כזה ביניהם, כן, מחשבים איזה ציון, עושים את זה על כל האינפוטים, מקבלים שוואלה, המודל שלי ממש גרוע, ואז עושים את הקסם הזה של ה-back propagation, כדי לדעת איך לשנות את המשקולות האלה, כשהוא יהיה קצת יותר טוב. אני לא אכנס לעומק, אני רק מזכיר את זה, כי אחר כך שאני אדבר על מה עושים ב-federated learning, אז זה כאילו, אם אתם מבינים את זה, אז יהיה לכם מאוד קל להבין. בואו נגיע סוף סוף למה זה בכלל. אז ב-Federated Learning זה בעצם לקחת את הדבר הזה ולהגיד, אוקיי, איך עושים את זה עם, באיזה סוג של map reduce, בלי להביא את כל הדאטה למקום אחד. והתשובה היא, אני אחזיק עותקים של המודל גם באיזה שרת מרכזי וגם בכל אחד מהמקומות שיש לי דאטה. בכל מקום שיש לי דאטה, נגיד בכל בית חולים, יש לי שם מחשב עם כל החומרה שצריך וגישה ישירה רק לדאטה סט המקומי, אצלו מקומית יש גם הפרדה לטריינינג וטסטינג, אני אשלח לכולם את נקודת ההתחלה של המודל, כל אחד מהם בנפרד יעשה מספר מסוים של איטרציות של אימון מקומיות לגמרי, יקבל איזשהו סטייט חדש של כל המשקולות אצלו, וישלח את הדלטה של המשקולות מנקודת ההתחלה בחזרה לשרת המרכזי. השרת המרכזי מקבל את הדלטות מכולם, עושה איזושהי אגרגציה, ממוצע או ממוצע משוקלל בדרך כלל, לא חייב להיות משהו מתוחכם, מקבל סטייט חדש למודל הגלובלי, שולח בחזרה לכולם עדכונים של המודל הגלובלי, בדרך כלל גם בצורה של דלטות על המשקולות, ואת כל זה חוזר חלילה עד שאני מגיע לאיזשהו מינימום, ועל כל התהליך הזה אני חוזר כמה פעמים שאני רוצה, עד שאני חושב שמצאתי איזה מינימום גלובלי מספיק טוב. דיברתי הרבה ומהר, שאלות לפני שנתקדם. טוב, אז אם יש למישהו שאלות, תרגישו, תשאלו חופשי, או אחר כך, או אחרי המפגש. אז מה יוצא לנו מזה? מה התכונות בעצם של התהליך הזה? אז כאילו, קודם כל, אני מקבל מודל בלי, במחשב, שאף פעם לא הייתה לו גישה לשום חלק מהדאטה סט. זה קצת קסם כזה. אימנתי מודל בלי לגעת בדאטה באופן ישיר בכלל. וגם המידע לא יצא מאף אחד מהסייטים, זאת אומרת, אף אחד מבתי החולים לא ראה גם דאטה של אף אחד אחר, והוא בכלל לא יצא מהרשת שלו. רק הדלטות האלה של המשקולות נשלחות, ותכף אני ככה אפתח את הנקודה הזאת. אז יש לי בסוף מודל, הוא שלם, אני יכול להשתמש בו אחר כך על דאטה אחר, כדי לעשות מה שאנחנו אוהבים לעשות עם מודלים, לתת תחזיות, כן? תכף, אני אתן גם תכף דוגמה שמראה תוצאה של דבר כזה. פוטנציאלית אני צריך פה רשת ומעביר אליה די הרבה דאטה, כן? ברשת הזאת מספר המשקולות בין שתי השכבות האלה הוא מספר הנודים כפול מספר הנודים כאן. יש אופטימיזציות שאומרות אני לא מחזיק את כל החיבורים האפשריים, אלא רק חלק, אני לא, כאמור, לא נכנס לכל הפינות, עושים פה אלף אלפי אופטימיזציות בדרך. אבל כאילו יש פה יחסית הרבה תקשורת ביניהם, בשביל זה גם אמרתי שעושים פה הרבה איטרציות בכל אחד מהסייטים, ולא איטרציה אחת ואז אגרגציה ואז לשלוח מחדש, זאת גם בעצם אופטימיזציה כדי למנוע לשלוח המון תעבורה ברשת. ואני צריך מחשב מספיק חזק בכל אחד מהסייטים שיכול להחזיק ולאמן את העותק המקומי של המודל, ואני צריך שכולם יהיו זמינים ויוכלו לעבוד באותו זמן. או איכשהו לעשות את התהליך הזה בצורה שהיא קצת רובסטית, ואם מישהו קצת נעלם לחלק מהזמן וחוזר, אז שאני עדיין יכול להמשיך. זה מכניס פה עוד מורכבות לתהליך, וכולנו כבר מבינים שעוד מורכבות זאת הרבה דברים שיכולים להשתבש. בוודאי. השאלה שלי היא כזאת, בתמונה יש שלושה שרתים כאילו בקצוות, אבל הדאטה סט למעשה מחולק, לא שווה בשווה, משום שיכול להיות שכל אחד מהשרתים מקבל כמות שונה של דאטה לעבוד איתו, כי הוא מייצג בית חולים בגודל אחר נגיד. נכון. אז יכול להיות שהדאטה סט יהיה כל כך קטן שהרשת נוירונים לא תצליח להספיק להתאמן עליו?
אז בדרך כלל קורה קצת ההפך, זאת אומרת, אם הדאטה סט יותר גדול, אז לוקח יותר זמן לאמן על כולם. אחד הפתרונות שעושים לזה זה גם ככה, אופטימיזציה שגם ככה עושים ב-AI בדרך כלל זה לעבוד בבאצ'ים, זאת אומרת, בכל איטרציה לא להכניס את כל האינפוטים למודל, לאימון, אלא רק חלקם, ובכל איטרציה זה חלק אחר. אז עושים אותו דבר כאן, ואז אתה יכול ליישר את הבאצ' סייז שאתה משתמש בו בכל הסייטים, זה עוזר לאזן את זמן הריצה של כולם. כן יש בעיה, אם בחלק מהם יש באופן קיצוני מעט מדי דאטה, ואני אגיע לזה, אבל היא בעיה אחרת, היא פחות נוגעת ממש לזמן החישוב. אבל בדרך כלל, להפך, אם כבר איזה התקדמו מהר מדי, אולי לא יהיה להם משהו מעניין במיוחד להגיד. ואולי תרצה קצת להתעלם מהתוצאות שלהם, כי דאטה סט קטן מדי, כשם, כאילו אתה מהר מאוד מגיע לאוברפיטינג, כן, יכול להיות את כל מיני בעיות אחרות עם זה. יכול להיות שהשקלול צריך להיות כזה שהמשקלים של דאטה סט קטן צריכים להיות הרבה יותר קטנים מאשר המשקלים של דאטה סט גדול. יש הרבה שיקולים, אתה צודק לגמרי, ניגע בזה. אוקיי, הבנתי, תודה. סליחה. אז אחד הדברים שחשוב ככה להתייחס אליו, שהוא הרבה פעמים בא ביחד עם Federated Learning, זה המושג של Differential Privacy, בגדול אומר, איך אני שומר על הפרטיות, אני דואג שאני בכלל לא אשלח יותר מדי דאטה. כן, נגיד, לא יודע, אם אני לא רוצה, אם אני רוצה לוודא שאי אפשר לשחזר, לא יודע, אני עושה טריינינג על תמונות, אם אני אף פעם לא אשלח מידע כמו על צילום שלם, כן, אני עושה, לא יודע, CT, זה דבר תלת מדי, זה תמונות ענק, כל עוד אני שולח מעט מידע, מעט מספיק מידע, אז אני יכול להבטיח או לחלוטין, או בסבירות מאוד גבוהה, שאי אפשר לשחזר את ה... או ברמה מספיק גבוהה, את האינפוטים שהכנסתי. אז דוגמה, אני יכול להגביל, כן, כמה מהמשקולות אני אשלח, יש לזה יתרונות גם, גם מבחינת ביצועים, אבל גם מבחינת ביצועים של זמן חישוב, גם אשכרה מבחינת האיכות של המודל, מסתבר שהמודל יכול לצאת יותר טוב, אם אני שולח רק חלק מהמשקולות ולא את כולם, כמו, כן, יש פה המון פרטים, ואגב, זה פשוט נושא שהוא עדיין במחקר פעיל, ומגלים פה כל הזמן דברים חדשים, ובעיקר גילו שכל עוד עושים differential privacy ברמה סבירה, ובאף סייט אין לך דאטה סט קטן מדי, אז היכולת לשחזר את הדאטה היא מאוד מאוד קטנה. טוב, כאילו, הקסם הזה הוא עובד. זו דוגמה מאחד המחקרים הראשונים, אז זה לוקח קצת יותר זמן להתכנס, כן, יש לי פה בכחול זה כשאימנתי את אותו מודל בדיוק על, עם כל הדאטה ביחד, עשו פה ניסוי, כן, פיצלו באופן מלאכותי דאטה להרבה דאטה סטס נפרדים ואימנו אותם בשיטה של Federated Learning, אז לקח יותר איטרציות עד שזה יתכנס, אבל בסוף זה יתכנס ממש, לא הגיע לאותה רמה של איכות של המודל. אז ההתפשרות היא, אולי אתה צריך להשקיע קצת יותר זמן או קצת יותר כוח חישוב, אבל בסך הכל אתה יכול להגיע לתוצאות ברמה לא פחות טובה. זה מאוד מעודד. וככה, כדי להעמיק, אני הייתי רוצה לעבור על איזו דוגמה. יש לנו עוד זמן, רם? כן. אחלה. אז אקזם זה מחקר מאוד גדול שעשו בתקופת הקורונה. המטרה הייתה לחזות כמה ואיזו הנשמה אנשים שמגיעים למיון יצטרכו כשהם מגיעים עם קורונה אחרי 24 או 72 שעות. ניסו לעשות את זה על פי צילום חזה ומידע ב-EMR בלבד. כן, לא יודע, הגיל של הבן אדם, כמה פרמטרים, אבל בלי עוד המון מידע, בלי אבחון כתוב של הרופא וכאלו. התוצאות אפשריות זה כן, הנשמה מושלמת, כל מיני רמות ביניים של הנשמה חלקית, או room air, שזה אומר בן אדם נושם באופן חופשי. ומה שמדהים, יחסית חסר תקדים, זה שהשתתפו כאן 20 בתי חולים מכל העולם. באמת מכל העולם. זאת המפה של כל המוסדות, בתי החולים שהשתתפו. אין הרבה מחקרים שהשתתפו בהם כל כך הרבה מקומות, מפיזור גיאוגרפי כל כך גדול, ועם שיתוף של כמויות כאלה של דאטה.
כן אפשר לראות שיש עדיין הרבה מקום לשיפור כדי שזה יהיה גלובלי לחלוטין, כן, לא יודע, יש פה שום דבר מהמזרח התיכון, אפריקה, מרכז אסיה, אז אפילו המחקר הזה מראה שעדיין יש הרבה מקום לשיפור כדי לעשות משהו באמת גלובלי. זה ככה במבט מעוף הציפור, הארכיטקטורה של המודל שבנו, לא התחילו ממש מאפס את הטריינינג, את האימון, אלא השתמשו באיזה מודל מומן מראש על מידע רפואי לעיבוד תמונה, ועשו לו פיינטיונינג מה שקוראים, זאת אומרת התאמה למקרה הספציפי ולסוג הספציפי הזה של התמונות, זה מאפשר בעצם לאמן מודל עם הרבה פחות דאטה מהסוג הספציפי שאתה צריך, אחרי שכבר אימנת מודל שהוא טוב ב, לזהות פיצ'רים בצילומי רנטגן לדוגמה. ואת זה הכניסו לזה רשת, בסך הכל מאוד דומה למה שהראינו קודם, והוציאו ציון בין 0 ל-1, ש-1 זה אומר מוות מצער, ו-0 אומר בן אדם נושם באופן חופשי, שהם קוראו לזה קוריסק. והתוצאות היו ממש יפות. כן, זה העקומות שאוהבים להראות, אני לא אכנס ליותר מדי פרטים, זה נחשבות תוצאות ממש ממש יפות למודל AI, לחיזוי מהסוג הזה, כן, גדול מ-0.25 זה האם היו צריכים הנשמה בלבד, גדול, האחרון פה זה האם היו צריכים את ההנשמה הכי, כאילו, הנשמה מלאה, מלאכותית. גם ב-72 שעות התוצאות היו מאוד מרשימות. כן. שאלה בנושא של Federated Learning. בבקשה. מה קורה עם אחד מהסייטים שאתה עושה לו את האימון הלוקלי, בעצם עובד על דאטה שהוא דפוק, ובעצם מה שקורה זה שהוא מקלקל לך, הוא יכול לקלקל לך את, את המודל המרכזי, יש דרך להתמודד עם הדברים האלה? בהחלט. לזהות את זה? אז הדרך לזהות את זה היא שאת הטריינינג וטסטינג, גם בכל סייט שאתה, שהמידע שלו משתתף באימון של המודל, אתה מחזיק בצד חלק מהדאטה שאף פעם לא נכנס כאינפוט למודל, ואתה רק בודק את האיכות של המודל עליו, ובסוף אתה בודק גם את המודל הגלובלי עליו. אתה תראה שבסייט הזה הביצועים הם מאוד נמוכים, זאת אומרת, אתה יכול לחשב לא רק את הביצועים הגלובליים של המודל, אלא גם את הביצועים שלו בכל אחד מהסייטים, אתה פשוט תראה שבסייט הזה יש ביצועים פחותים, ואז תלך לחקור, אוקיי, מה קורה שם. אוקיי, אני פשוט חושב עכשיו על דוגמה כשנתת עם הקוביד, שמה קורה עם אחד מהסייטים במקום אחר בעולם, בעצם מתמודד עם וריאנט אחר. אז הדוגמה שלך היא מצוינת, תכף אני אגיע, או שאני אדלג אפילו עכשיו כמה שקפים, הנה, המידע היה, גם המחקר הזה, המידע היה מאוד לא אחיד, מסתכלים פה בין שני סייטים, כן, 1 ו-16, אז כן, שאנשים רק הגיעו לחדר המיון, בסייט 16 לא הנשימו אף אחד בהתחלה, כולם נשמו באופן חופשי, זה בהבדל מאוד דרמטי מהסייט הראשון, שהוא יותר ייצוגי. וגם אחרי 24 שעות ו-72 שעות עדיין היו הבדלים מאוד דרמטיים, פה אפשר לראות שהם באופן כללי הנשימו פחות, אבל דווקא עם ה-high-flow הם הנשימו יותר, כאילו אני לא יודע את הספציפית למה, אבל גם פה המידע היה לא אחיד. ועם זאת, תכף אני אראה, המידע, התוצאות הן שבכל 20 הסייטים המודל הגלובלי היה הניב תוצאות יותר טובות מאשר עם המודל הלוקלי שאימנו רק עם המידע הלוקלי. אפילו בסייט 16. שזה אגב, זה די דרמטי, שאין אפילו סייט אחד שבו היה יותר טוב לאמן את המודל רק מקומית. כאילו, בעיניי תוצאה די מדהימה, אני יודע שזה הפתיע אפילו חלק מהחוקרים שהשתתפו בפרויקט הזה. מבט אחר על אותו דאטה, זה לראות, פה זה לפי גודל הדאטה סט בכל סייט, כן, הכי גדולים היו בין 2,500 ל-3,000, אבל אחרים היו יותר קטנים, אז זה גם לאו דווקא קשור לגודל, גם בגדולים וגם בקטנים, הביצועים היו משמעותית יותר טובים. אז עוד כמה מילים על התוצאות, כן, התוצאות היו בסך הכל יפות, השיפור היה בממוצע, AUC זה מדד שאוהבים להסתכל על זה, area under curve, יש סיבה טובה למה זה מדד
יחסית טוב לביצועים של מודל, אז כאילו שיפור משמעותי לעומת אם היינו מאמנים את זה רק בסייט אחד, והיכולת של כאילו אם אתה לוקח מודל במקום אחד וננסה לראות איך הוא היה, איך הביצועים שלו היו במקום אחר, אז המודל הגלובלי הוא generalizable, זאת אומרת הוא עובד יותר טוב בסייטים שונים מאשר כל אחד מהמודלים שאפשר היה לאמן רק במקום אחד. זאת אומרת זה באמת, והשיפור הזה הוא גדול, באמת משיג את אחת המטרות המרכזיות, שהמודל יהיה יותר כללי, שהוא יעבוד יותר טוב בסייטים אחרים, ויותר גם, כאילו עשו פה גם hold out, זאת אומרת היו בתי חולים מסוימים שבכלל המידע שלהם לא השתתף באימון, אבל אתה עדיין מנסה את המודל הסופי להפעיל על הדאטה הזה, ואתה רואה שהביצועים שם גם היו מרשימים. זה דרך לבדוק את ה-generalizability. וזה דיברנו, וזה לא המחקר היחיד. זאת אומרת, כבר יש כמה וכמה מחקרים שעשו על federated learning, ברפואה וגם ספציפית בתחום של imaging, ומגיעים לתוצאות ממש יפות. נראה לי שנגמר לנו זמן. כן, אז אני רק אומר, יש עוד המון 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 פרטים, זה נושא מחקר פתוח, אפשר גם לצלול טיפה לקוד, ויש פה כל מיני וריאציות קטנות, אבל שהן נורא נורא משמעותיות, ומה שהיה חשוב לי לומר זה תודה, תודה גם לחברה שאני עובד בה, שאפשרו לי להשתמש בזמן עבודה, כדי לעבוד, לעשות חלק מההכנה של ההרצאה, וגם לנווידיה, שהרבה מהחומרים הם שלהם, והם אפשרו לי להשתמש בהם בהרצאה. ותודה לכם. תודה רבה. תודה. רגע, אתם מחפשים עובדים? כן, בהחלט, אנחנו מגייסים מתכנתים, לחלוטין, מי ש... מעוניין, אני אשמח לדבר. הנה, שי, גם הזכרנו ככה לפני, ששי מצטרף אלינו ממש בשבוע הקרוב, שי גבע, אז כן, אנחנו מגייסים עוד, בהחלט. קול. קול, אז מה האימייל שלך למי שרוצה לפנות אליך? האימייל שלי, tal@rhinohealth.com, או לא יודע, תחפשו אותה לעינת, כנראה תמצאו אותי די בקלות, אני גם בקבוצה של פאי ווב, אז תמצאו אותי שם.